להיות אבא גיי זה להיות מוכן תמיד עם תשובה לשאלה שישאלו אותך הכי הרבה, ולא החברים הכי קרובים שלך או מישהו שפגשת נגיד בעשור האחרון, אלא כל אחד, כולל כל דובה שיושבת לידך בבית קפה. איך עשית אותו? איך עשית אותו? יו, איך עשיתם אותו? את דודה שלי אני שואל, איך עשית את העוגה שיצאה כל כך טעימה ופריחה? את אמא שלי אני שואל, איך עשית שהכתם ירד? ואצלה כל הכתמים יורדים בכביסה. את דוד מהמוסך אני שואל, איך עשית שירד הסימן המעצבן של המברג מהדשבורד, אם הייתי לוקח את האוטו לטיפול? עכשיו, את הגננת ענוק זה נורא מרתק. כי היום להיכנס למתקן של השבק קל יותר מאשר להיכנס לגן. צריך צילום תעודת זהות וצילום מסך ותווי פנים וטביעת אצבע כדי שמישהו יוכל לשחרר את האסיר מהגן. וגם את האחיות בטיפת חלב זה נורא מעניין, כי כל מה שמדריד אותן זה למי הילד דומה, ובסוף הן מחליטות שהוא דומה לג'מוס. את יונתן לעומת זאת זה ממש לא מעניין, כי הוא, כל מה שהוא רוצה זה לאכול או לישון, ולא באמת אכפת לו איזה דם זורם בעורקים של מי שמערבב לו את הבקבוק. וככה אתה מוצא את עצמך מספר על זרע ועל ביצית שהתחברו להם יחדיו במבחנה בצימר בצפון, לכל מלצרית בזוריק ולכל קופאית בסופר פארם, ולמנהל את הבנק שלך. בוא יונתן, אני אספר לך. היו הייתה חסידה. לא מעניין.